יש לי חדשות רעות וחדשות טובות. הרעות, המצב חמור, אבל ממש. דמיינו סרט אסונות שפוגש סרט אימה, אז כזה. החדשות הטובות, רואים אותי עוד מעט נותנת קטע רפ. סוף העולם, מתחילים. תכירו, כדור הארץ, הוא קיים כבר 4.5 מיליארד שנים. בגדול יש בו 3 מצבי אקלים. תקופות קרח ארוכות. תקופות חמות שבהן אין קרח אפילו בכתבים. ומצב שלישי, סוג של מקום טוב באמצע שעובד בשבילנו פיקס בשם תקופת ההולוקן. מה קורה, נעמה? עוד שנייה מגיעה לפה קבוצה מתיכון אלון, השלדים שם בבלגן, ואת עם ההפחדות שלך. אתם מבינים? תואר שני מצטיינת דיקן בלימודי קיימות, אבל בשבילם אני בקושי קיימת. כבר שנתיים לא מאשרים לי להעביר סיורים לבד, בגלל שאת מפחידה את הקהל. אני מפחידה? תסתכלו עליי. פשוט קשה לפרגן למי שאומרת את כל האמת הקשה בפרצוף. אז בסדר, כן, היה את יאלי הקטן שקיבל התקף חרדה פיצי, ממש. אוי, נו, באמת, יאלי, תתבגר, די. anyway, איפה היינו? תקופת ההולוקן. כל ההיסטוריה המתועדת של המין האנושי שייכת לתקופה הזאת. בתקופה הקצרה הזאת הצלחנו להגיע להישגים כמו החקלאות, הכתב, הפירמידות, הפופ הצרפתי והאינטרנט. וזה בזמן שכל הגורילות, האריות ואפילו הדולפינים לא התפתחו בשיט. המין האנושי החלשלוש, שאף אחד לא נתן לו סיכוי לשרוד לילה ביער. היונק הכי מפונק בטבע, שמתבחין שהמיץ של הסלט נגע לו בחביתה. גדל להיות מפלצת. מאז המהפכה התעשייתית, האדם הפך לכוח טבע. כל כך חזק שחלק מהגיאולוגים אפילו קוראים לזה האנתרופוקן. עידן האדם. איך השפענו? שימו רמקולים ותבינו, כן, כן, גם תואר שני וגם גרוב, יואו. אטמוספירה, אטמוספירה, אל תפקי ילדה. חנקתם לתאים עם גזי החממה. יערות, טרופים, עטיפות של טרופית. יש בים דגים או שזו סתם זקית? הפסולת ממשיכה לזרום, כשאתם שרים תודו בום, חיות נכחדות בכל יום, יואו, הקרח נמל סיסטר, מתחות ודות ביצ'ז, הים עולה הפוריות יורדת קריצ'רס. משבר מי שתייה, משבר תזונה, והשמש מחממת כמו בעצור. פפ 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 פפ. יש כאן ילדים, מה זה הדיבור המלוכלך הזה? רפ היא צורת ביטוי אומנותית ומחאתית. בום. אוקיי, נעמה, בואי, בואי, אנחנו נוחתים עכשיו, טוב? נוחתים, אנחנו... ננחת, אוקיי? כל המדענים, לפחות אלה שהתחילו איתי, אומרים שכל מה שקורה עכשיו, ההתחממות, עליית גובה פני הים, ההכחדה, היערות שנשרפים, המגפות, הסופות, זה עוד כלום לעומת האסון שמתקרב. וזה לא שאני איזה מחבקת עצים. האמת, אני אגואיסטית. אני חרה בדיוק כמוכם. כדור הארץ הוא בסך הכל 4 קירות שלנו. אכפת לו אם שרטנו את הפרקט, אם הייתה הצפה, אם המזגן לא עובד. לא מזיז לו. הוא ישרוד את העוד 5 מיליארד שנים שלו בכל מקרה. אנחנו כלום בשבילו, בקושי דייר מזדמן. אז פאק כדור הארץ. לי אכפת רק מאיתנו. כלומר, מעצמי. אבל יש רק בעיה אחת. כדור הארץ הוא כרגע המקום היחיד שאנחנו יכולים לחיות בו. ותאמינו לי שחיפשתי בכל בועת הנדלן של מערכת השמש, אין אף מקום להתנחל. הכל רותח מדי, קפו מדי, סוער מדי, רעיל מדי. בקיצור, אנחנו תקועים עם כדור הארץ, ואנחנו חייבים לתחזק את הבית הזה במצב סביר, אם אנחנו רוצים להמשיך לחיות.
אתם אומרים, שטויות, התחממות גלובלית, עוד מעלה וחצי, נספוג את זה. גם ככה אנחנו לא מוציאים את האף מהמזגן כל הקיץ. לא. מחקרים אחרונים מראים שכבר חצינו את הגבול בהכחדת מינים, בשינויים במערכות הקרקע, בהתחממות כתוצאה משינויי האקלים, ובשיבוש מחזורי החנקן והזרחן שהורג את הדגים ומחריב את החיים במים. אנחנו גם קורטים את היערות שקולטים חזרה את גזי החממה, מאיצים הכחדת מינים, מה שמוביל להאצת משבר האקלים, וכך הלאה והלאה. שינוי בקנה מידה גדול באמת הוא לא רק שינוי אקולוגי, הוא יכול לעורר בעלה עולמית, לאיים על יציבות המשטרים, על המערכת הפוליטית, הכלכלית, החברתית, המדינית, החוק והסדר, להמיס את הדבק של הציוויליזציה האנושית. המערכת שלנו הרבה יותר שברירית ממה שנדמה לכם. תגידו רגע, הקורונה, זאת בכלל בעיה רפואית, נכון? אז איך היא הפכה פתאום גם לבעיה כלכלית וחברתית ופוליטית? הכל קשור ומשפיע על הכל. תראו איזה מפולת עולמית, וזה עוד וירוס פיצי, כן? האסון האקלימי מורכב מאין ספור אסונות קטנים שלעומתם, הקורונה תיראה כמו זיכרון מתוק. תמיד רע, תמיד שלילית. את יודעת, הגישה הזאת זה מה שהכשיל אותך. וואלה. תודה רבה על ההבחנה המעמיקה. כמה אתה לוקח לסשן? את עובדת עם אנשים, תני להם תקווה. האם יכול להיות שהעניינים יתגלגלו אחרת? יתרחשו בסדר שונה, באופן שונה, שהתוצאות יהיו אחרות? סביר להניח. יכול להיות שהקטסטרופה תגבר רק מיליוני קורבנות ואולי איזה מלחמת עולם קטנה כדי שאנחנו נתפוס את עצמנו בידיים, ניצור סדר חדש ונתחיל תהליך של ריפוי. ויכול להיות שההרס יגיע למימדים תנכיים ויהפוך את כדור הארץ לכוכב רפאים רדיו-אקטיבי. מנעד האפשרויות רחב. האם יכול להיות שלא יקרה כלום והכל ימשיך כרגיל? אותו סיכוי שתיכנסו לקור של צ'רנוביל בחוטיני ולא יקרה כלום. אותו סיכוי שתצלחו נהר לבה מבעבעת בשחייה ולא יקרה לכם כלום. שתקפצו ממגדל שלום ולא יקרה לכם כלום. יכול לקרות? אולי. אבל הייתם מאמרים על זה בחיים שלכם? כי זה בדיוק מה שאנחנו עושים. חוקי הפיזיקה הם לא הולכים להשתנות לכבודנו. אבל אתם יודעים מי כן יכול להשתנות? אנחנו. כי כמו שאנחנו הבעיה, אנחנו גם הפתרון. ויש המון דברים שאנחנו יכולים לשנות, אבל השלב הראשון והכי חשוב בכל הדרכה זה קודם כל לספר את האמת. אז זאת האמת. זה לא כיף, זה מעורר חרדה, אי ודאות, מין לחץ כזה שממש קשה לנשום. שלום, חבא את המצלמה. לא, נבוא, אתה לא תשתיק אותי. את הורסת לי את המוזיאון.